בואו איתי להכין גלידה קליק. טוב, לוקחים שמנת להקצפה. אוקיי, מוסיפים את השמנת. הנה. מוסיפים אותה. חכו ניסן. אוקיי, הוספתי. אוקיי, אמורים להוסיף חלב מרוכז, אבל אין לנו, אז אני מוסיפה תמצית וניל. בערך כפית של תמצית וניל. אוקיי, הוספתי כפית תמצית וניל, ועכשיו מוסיפים כף של סוכר. אוקיי, הוספתי גם כף של סוכר. אוקיי, עכשיו... הנה. עכשיו אני מקציפה את זה. ככה. בוא נחכה שזה יהיה בדיוק כמו שצריך. אוקיי, ככה זה נראה בינתיים. אוקיי, גזרתי את הקליקים למעלה. אוקיי. זהו, אוריה, די! אוריה! אוקיי, גם אני אקח אחד. אוקיי. שנייה. אוקיי, אני בינתיים אעשה רק עם אחד. לוקחים כף ולוקחים קצת מהקצפת ופשוט מוזגים לבפנים. אומייגאד, צורה כזאת. הנה בצורה כזאת. אוקיי, עכשיו אני אעשה את השני. חכו. נו, טאיסיה, זה יכול להיות רק טאיסיה. אוקיי, מילאתי גם את זה. בזה צריך להוסיף עוד קצפת. הנה, אני עכשיו שמה את זה גם בצד. ועכשיו אני אעשה את השלישי. שנייה. אחותי שמה עכשיו קצפת כי היא גם רוצה.